היי חברים, ברוכים הבאים חזרה לערוץ שלי, כאן יעל סימס בעוד סרטון. והיה נושא שכולכם רציתם שאני אעשה לגביו סרטון, וזה על איך לעדכן את הסימס 4 הפרוץ שלכם. אז הבה ניגש לעניין. תיכנסו לאתר של אנדיוס, מאיפה שהורדתם את הסימס 4 עצמו. אז אחרי שנכנסתם לאנדיוס, יש לכם פה The Sims 4 Free Downloads, נכנסים לפה, הולכים לאפדייטר, שזה המעדכן בעצם. תוודאו שזה הגרסה הכי האחרונה, כאילו תרעננו את העמוד, ויהיה לכם תיאור, יהיה לכם קישור בתיאור. תיכנסו לאפדייטר, תעשו Download Updater, שזה בעצם יוריד לכם את המעדכן. תלחצו על איזה משניהם שאתם מעדיפים, יש את מגה שאני הורדתי משם, יש את ZP Share, אין לי כל כך מושג מה זה, אתם יכולים להוריד גם משם, אבל זה פחות בטוח, אז אני לא ממליצה. אז תורידו ממגה, תעשו Download, שזה בעצם מוריד לכם, אתם צריכים לחכות שזה יסתיים, ואז זה יוריד לכם למחשב. אחרי שזה ירד לי לפה למטה, אני הולכת לפייל אקספלורר, הולכת למקור ההורדות שלי, אני לוחצת על האפדייטר, לחצן ימיני, עושה extract here, שזה יחלץ לי את זה לפה, אחרי זה אני לוחצת על האפדייטר עצמו. אז כאן מלא מכם ממש התקשתם למצוא את התיקייה של הסימס 4 שלכם. אז בואו אני אקל עליכם. מה שאני ממליצה לעשות זה איפה שנמצא המשחק שלכם, אני לוחצת על הלחצן ימיני ופתח מיקום קובץ. עכשיו אני רואה שהוא ממוקם לי ב-bin game The Sims 4 games gaming drive E. מה שאני עושה זה אני לוחצת כאן, מעתיקה את כל זה, עושה העתק, וכשאומרים לי לחפש את הסימס 4 פה, כדי למצוא אותו, אני פשוט לוחצת פה ומדביקה. וזה ישלח אותי למיקום של הסימס 4. עכשיו, אני לא צריכה את זה, אני לא צריכה את האזור הזה של המשחק, אני צריכה לחזור אחורה, להיות פה על The Sims 4, כל זה צריך להתקן לנו בעצם. אני עושה Select Folder, יש לכם פה Repair, לתקן את המשחק שלכם למקרה משהו שגוי, כי לפעמים קורה שהמשחק נשבר. יש לכם Update זה להתקן מה שאנחנו צריכים, לכאלה שרוצים להתקן אותו. נגיד יש הרחבות חדשות, או שיש סתם עדכון יומיומי כזה של הסימס, תיקונים של באגים, כל מיני, לכאלה מכם שלא יודעים מה זה באגים, זה תקלות של המשחק, שזה סתם קורה מהמשחק עצמו, כנראה הממציאים שלו טעו במשהו. אז איך שלחצתי על האפדייט זה לוקח די הרבה זמן עד שזה עושה את האפדייט, זה בודק לכם את המשחק, סורק לכם אותו, זה סורק לי את כל הקבצים שיש לי ומה חסר לי ומה צריך להוסיף. טוב, אז לי זה לא מראה את מה שצריך להראות לכם, אני אראה לכם בקצרה מה זה אמור להראות לכם. זה מראה את כל מה שחסר לכם במשחק, איזה הרחבות חסר לכם. אחרי שאתם לוחצים על האפדייט אמור להופיע לכם כל הפאקס וההרחבות של המשחק שחסרים לכם. אתם בוחרים מה אתם רוצים להוריד ומה אתם לא רוצים במשחק שלכם, למקרה ויש משהו שאתם לא רוצים, ולי זה פשוט יתקן את המשחק לעדכון רגיל, כי אני כבר התקנתי הכל לפני כמה ימים. לכם תצאו התראה, אז כן, התראה של איזה משחקים והרחבות אתם רוצים להתקין למשחק שלכם. אז שיהיה לכם בהצלחה להוריד. אם יש לכם איזושהי שאלה לגבי איזה משהו, אני יותר מאשמח לשמוע את השאלות שלכם, אני אשמח לענות לכם ולעזור לכם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק ולהירשם לערוץ, זה בחינם לגמרי, וזה יתמוך בי. נתראה בסרטון הבא, love you, ביי!